שבת שלום ומבורך, כל הצופים, הצופות, בסרטון הזה, דרישת שלום לישיבת ההסדר, באקו, לבוגרים שלנו, לחיילים שלנו, אנחנו אוהבים אתכם, ליבנו איתכם, נברך אתכם, לכבוד שבת פרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, כל כך קשה הלילה הזה, ויפגע במקום, והיה להם שם כיפה השמש. אין מילים בכלל לתאר את הכאב שבוודאי יעקב מרגיש כשהוא עוזב את בית יצחק אביו והולך בדרך לחרן, אל עתיד, לא ידוע, ומי יודע מה יהיה לו שם. ובכלל, אחרי שנשמע את דבריהם של חז"ל, דבריהם הקדושים, שיעקב בעצם נותר בחוסר קול, כמו שרואים בפשט, שלא היה לו שום דבר בעצם. וממש הגיע לשם חסר קול לגמרי. אז נבין כמה הלילה הזה קשה. יעקב יוצא מבאר שבע בדרכו לחרן. החשיכה הזאת הפיזית מבטאת חשיכה רוחנית שיכול להיות שמשתלטת עליו. כל כך קשה הלילה הזה. כל כך קשה החושך הזה, הבריחה, היציאה. אבל אנחנו מכירים את הסוף. והסוף, בסוף הפרשה, כן? אותם מלאכי מחניים. ויקרא שם המקום ההוא מחניים, כן? ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר העם, מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים. כל היציאה של יעקב, וכל החזרה שלו, כולה מלווה על ידי מלאכי אלוהים. והוא מה שהגמר כתוב בתהילים, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. יעקב הוא אות וסימן לכל בני ישראל, לכל איש ישראל. שהקדוש ברוך הוא לא עוזב, כי לא ייטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. וגם מה שאמר כתוב על כל אחד מהפרטים, כי מלאכה בצווה לך לשמוכה בכל דרכיך. יעקב באמת יוצא והשעה היא קשה, אבל כיוון שאנחנו מכירים את הסוף, הסוף היה כמו שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזריך. איפה התחיל? איפה בעצם מתחילה הברכה הזאת? דווקא שם, דווקא בחרן, שם בחרן, בדיוק כמו שהיה ביציאת מצרים, שיעקב ירד למצרים, ב-70 נפש ירדו אבותיך במצרים, ואתה שמך השם אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב, בדיוק אותו הדבר, אומר יעקב אחר כך בפרשת וישלח, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי לשני מחנות. מסתבר שהיציאה, שהבריחה לחרן הייתה, כדי שזרעו של יעקב יפרוץ, כדי שהוא יוכל שמה לגדול ולהעמיד כמעט את כל 12 השבטים. את זה אי אפשר לראות ביציאה. היציאה היא מצב של מצוקה. יעקב אבינו מתקן תפילת ערבית. זאת בדיוק הבשורה. גם במצב שקשה, גם במצב שנראה כיבה השמש, גם שם לזכור שמלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, מלאכיו יצווה לך לשמוכה בכל דרכיך, ודווקא כל היציאות האלה, כל היציאות מהסדר, מהשגרה, כל הכניסות לכל מיני מקומות כאלה, בסופו של דבר, מסתברים כהצלה גדולה, מסתברים כישועה גדולה, מסתברים כגדולה, כיוון שנותנים הלב להבין את יד השם שנתונה לנו לטובה, ולא פחות חשוב, נותנים אמון, נותנים אמון בזה שהקדוש ברוך הוא מוביל אותנו, מנהג אותנו, מנהל אותנו בעולם. בסופו של דבר, חוזרים בחזרה עם אותם מלאכי אלוהים אל המנוחה ואל הנחלה. נברך אותנו שאת הדברים שכל כך קל לומר, נזכה בעזרת השם ליישם. שבת שלום.